שוב אנחנו נפגשים במקום הזה כמדי שבוע, והשנה פסח יוצא בשבת, ואנחנו הולכים להתעסק סוגיה מאוד מעניינת שבוע הבא. אנחנו הולכים לשבת מול שולחנות ארוחים לקראת ליל הסדר, ומתחילים מסע, והמסע הזה הוא מסע מעניין ומרתק. שאלות ותשובות מרכבות הרגמן, חלק ו' אורח חיים סימן י', הערכתי לבאר את הסוגיה הזאת, וזו סוגיה מעניינת מאוד. לשיטתנו זה נראה כאילו פסח לבד, וספירת העומר לבד, ושבועות לבד, ובתוך זה רבנו ארי עושה קצת סדר בשאר הכוונות בדף פי תת עמוד א', ומבאר שהכל חטיבה אחת שלמה, וצריך לבאר אותה איך כל הפרטים, מצוות דאורייתא, מצוות מדרבנן, וחלק הם רק מנהגים מדברי רבותינו המקובלים, וכולם נצרכים להשלים פסיפס שלם, מערכת שלמה של תיקון שאתה מתקן את עצמך. אז יש תיקונים שאנחנו מדברים עליהם, על תיקונים מבחינת אבונות. עשינו אבונות, אז יש לנו את ימי השובבים לתקן אבונות ראשונים. מה נעשה? אדם חטא בנידה, אדם חטא בחילול שבת, אדם חטא בשזל, כל אחד והחטאים שלו. אז יש לנו את ימי השובבים לתקן את כל האבונות ראשונים כדי לעשות מייקאפ על החורים שאנחנו עשינו בקדושה. אבל חוץ מהעבודה של תיקונים על אבונות, יש עבודה של תיקונים בקום ועשה. והימים האלה שמתחילת ליל הסדר עד סוף חג השבועות, זה כולו תיקון אחד שלם שכל אחד צריך לדאוג פה לתקן את הנשמה שלו, כי אם לא הוא חוזר עוד הפעם לעולם הזה בגלגול לתקן את כל מה שהוא לא יסיים לתקן. ואף אחד לא רוצה לחזור עוד הפעם לעולם הזה. כבר הערכתי בהרבה שיעורים שהנשמה מצטערת מאוד לחזור לעולם הזה ולא רוצה לחזור לעולם הזה, ולכן באין מנוס אדם חייב לשמוע את הדברים שאני אומר היום ולעשות אותם. וכמובן אני מאמין שאתם עושים אותם. יש כאלה אולי מדלגים על חלק פה, יש כאלה אולי מזלזלים באיזה מנהג שם, וצריך לעשות את כל המערכת של המצוות מדאורייתא, מדרבנן ומדברי קבלה כדי להגיע לתיקון השלם, עד שבשבועות אחרי הסעודה בבוקר חותמת, יחתמו עליכם השם שלכם, השם משפחה שלכם, שנת תשפ"ב, וי, נקי, עשה את כל התיקון, הלאה, זה עולה לאין סוף, זה עולה לנצח שלכם, של כל אחד שסיים את זה, ואז מתחילים שנה הבאה, שנה הבאה עוד הפעם. ככה צריך לדאוג לתקן את כל השנים שאדם חי בהם. מה שהוא כבר לא תיקן בשנים עברו, יש בידו לתקן על ידי תשובה, על ידי מעשים טובים את השנים הבאות, על ידי השנים הבאות את מה שהוא לא תיקן בשנים הקודמות. ויותר מזה, הרשש כותב שיש באדם כוח לתקן גם את אביו ואת אמו ואבות אבותיו וסב סבו. את כולם יש בידו לתקן את כל הניצוצות שהם לא השלימו. כך עולה לאדיה מנער שלום של רבנו שר שלום שרבי. ולכן היום זה אחד מסוגי התיקונים. יש כל מיני סוגי תיקונים שאדם צריך בקום ועשה לבצע אותם כדי שיסמנו לו וי למעלה בשמיים. מערכת שלמה של מצוות שתכף נדבר עליה, בין מדאורייתא, בין מדרבנן, וחלקם פולקלור מדברי רבנו הארי, שהוא כמובן למד עם אליהו הנביא, כל מיני דברי מנהגים למיניהם, שהפוסקים הפשטנים דוחים במחי יד, והפוסקים המקובלים צועקים גוואלד, אי אפשר לדחות את זה במחי יד, כי זה חלק ממערכה, מערכת שלמה. אם יש לך מכונה עצומה וחסר בורג אחד, כל המכונה טיפול ולא שווה כלום. אותו דבר, כל הברגים במערכת המשומנת הזאת, והיא לא כל כך מסובכת, תכף אני אסביר לכם את זה בפשט, בעומק וקבלה תצטרכו ללמוד עץ חיים, דף פי תת, ודף צדיק, צדיק א', צדיק ב', צדיק ג', המון דפים שמה מדברים על כל הסוגיה הזאת. אנחנו מלמדים פה פשט, אולי קצת פשט בדברי קבלה, ולכן לפחות את המעשים לפחות שנעשה אותם, גם אם אנחנו לא בדיוק נרד לעומק הכוונות של הדברים על פי סודם של דברים. אבל עוד הפעם, אדם כל שנה יש מערכת שהוא צריך לתקן אותה. וזה יש מערכת של זון דה ימים, זה נקרא, ויש זון דה זמנים. אני לא נכנס אתכם למושגים בקבלה, אני רק מסביר באופן כללי מלמעלה. יש את המצוות שמוטלות עליך בכל יום, יש מצוות שמוטלות עליך בשבתות, ויש מצוות שמוטלות עליך בימים טובים. אתה צריך לדאוג לצאת ידי חובת כולם, ובזה אתה מתקן את הנפש שלך, מזהיר אותה על ידי המצוות. זה היופי האמיתי שלנו, התורה, המצוות, המעשים טובים, ומות העולם אין להם את זה, אז
הם מתגנדרים ומתקשטים בתכשיטים וקעקועים ובגדים, ואנחנו בדיוק הפוך. היהדות מעדיפה נפש יפה, נשמה יפה. אחרי שנפשוט את הגשמיות, הגוף הולך לקבר ומרכיב, והנשמה זוהרת. הזוהר, הבוהק, היופי, זה נקרא בלשון המקובלים חלוקה דרבנן. כל אחד מקבל חלוק. החלוק שהוא מקבל, הבגד שהוא מקבל, זה מהמצוות שהוא עשה. ולכן, חלק בלתי נפרד מהתיקון שלך, זה חוץ מהתיקון של השובבים לתקן מה עשית, אתה צריך לתקן גם בקום ועשה מצוות ומעשים טובים ותורה, וחלק מהם זה לא באופן רנדמלי, אופן אקראי, תלמד תורה הרבה, ייתנו לך שכר הרבה, לא כזה. יש מצוות קונקרטיות, ספציפיות, נקודתיות, שאתה צריך לקיים אותם, ואם לא תקיים אותם, לא סימנו לך וי באותה שנה, ואתה תצטרך לתקן את זה בשנים הבאות, ואם לא, אז גלגול הבא, ואנחנו לא רוצים גלגול הבא. אנחנו רוצים מפה גן עדן עליון, חלס, לא רוצים יותר בחירות, לא רוצים יותר לחזור לעולם הזה. אנחנו רוצים ישר מפה, ייצאו לקראתנו המלאכים, צלצלי שמה, צלצלי תרועה, קובדה לדמוד א' במסכת כתובות. הגמרא אומרת שמה שצדיק נפטר שלושה כיתות של מלאכי השרת יוצאים לקראתו ומקדמים את פניו בשלום. והבאתי בספר שלי מעשה מרכבה, מרכבות פרעה, מרכבה ה' גלגל י', ושמה הערכתי הרבה בסוגיה שהנפטר לפני שהוא נפטר הוא רואה עשרה דברים. עשרה דברים, ומניתי אותם, הבאתי מקורות, אחד מהם זה המלאכים, שבאים לקדם את פניו, להגיד לו שלום עליך הצדיק, וזה רק באופן שהוא תיקן את עצמו והשלים את עצמו. אדם שלא עשה את המצוות, אז הוא יצטרך לחזור עוד הפעם לעולם הזה, ועוד הפעם חיתולים, ועוד פעם בית ספר, ועוד פעם תן לי הקשב, ועוד הפעם צבא, ועוד הפעם אישה, ועוד הפעם חמה, ועוד הפעם כל הסיפורים רבותיי, כל הסיפורים, ולכן עדיף נהיה ילדים טובים, זה הכי טוב. אז שימו חגורות רבותיי, עד כאן ההקדמה של הסוגיה שלנו היום. Welcome aboard, אנחנו שמחים לקבל אתכם, הטיסה שלנו 778, כמו תמיד, יוצאת לדרך, והיום אנחנו לוקחים אתכם, זה טיסת קונקשן לחמישה destinations, יהיה לנו different, five different destinations, חמישה אתרים שונים, שכולם נצרכים לנו לטיול שלנו. רבותיי, אז השלב הראשון זה כמובן ליל הסדר, וליל הסדר זה השלב הראשון של כל התיקון. בלילה הזה אנחנו אמורים לצאת מחוזקים בעבודת השם, דבוקים בו, רוצים להירא אותו ולאהבה אותו ולעבוד אותו בכל הכוח. בלילה הזה כל אחד מהנשמות של כל אחד שנמצא פה, הנשמה שלו מתעלה. יש משהו מיוחד ללילה הזה שאין באף לילה אחר, אפילו לא בליל כיפור, שהלילה הזה אנחנו מקבלים את כל המוחין מתנה מקוד שברי. זה, מי שמבין, מקבל את כל המוחין שלו מתנה, בבת אחת, הוא מקבל את כל האורות, וכל אחד קשור בו, וממילא כל אחד מקבל הארה ועילוי בלילה הזה. אתם רואים שבלילה הזה אנחנו אומרים הלל. ממתי אומרים הלל בלילה? לילה לא אומרים הלל, כתוב ממזרח שמש עד מבואו. ברגע ששוקעת החמה אסור להגיד הלל. ליל פסח יש לו דין של יום. לילה כיום יאיר כחשיכה כאורה, והגמרא דורשת בראש השנה י' א' ופסחים ק' ט', אין מזיקים בלילה הזה. ליל שימורים הוא לאדוני, הלילה הזה שומרים לכל בני ישראל לדורותם. לילה הולך, בא ומשומר מששת ימי בראשית. יש ללילה הזה עילוי. כל אחד כאן צריך להרגיש בליל הסדר a little different. חייב להרגיש משהו. היו חסידים באנשי מעשה שהיו מרגישים כל דבר. אנחנו כל כך גסים, מגושמים, גשמיים, אבים ולא רגישים ברוחניות. אין לנו הבדל בין ליל הסדר לבין שבת לבין יום חול. בדרך כלל אנחנו מרגישים אותו דבר. אבל אם היינו קצת יותר עדינים ומזוכחים, היינו מצליחים להרגיש, פתאום אתה מתעלה, פתאום יש לך איזה עילוי רוחני בלילה הזה, וזה אמור להיות ככה. ובלילה הזה על ידי המצוות, ויש מצוות מדאורייתא ויש מצוות מדרבנן. ארבע כוסות זה כמובן דרבנן. הצלתי, גאלתי, לקחתי, הבאתי אתכם אל אדמת ישראל, אל ארבע לשונות של גאולה. יש לנו מחלוקת על הלשון החמישית, אם זה לשון בפני עצמה או שמה לשון נרדפת, ולכן עושים עוד כוס לאליהו הנביא, שיבוא ויתרץ לנו את הקושייה הזאת. חוץ מזה יש לנו ארבע כזיתות, שצריך אדם לאכול אותם בעשבה, ואם לא אכל אותם בעשבה, כמובן הוא יצא ידי חובה. והזכרתי שהחזון איש אומר חמישה כזיתות, לפחות הכי טוב לעשות, ואני אומר את זה כל שנה, כל שנה.
יש כאלה אנשים שלא יודעים לקמת, לא יודעים לשער כמה זה כזית. אז יש מחלוקת מה זה כזית, הדעות נעות בין 17 גרם ל-32 גרם, אנחנו תופסים שיטה אמצעית 28 גרם, ואנשים לא יודעים כמה זה 28 גרם. אז מה שהם עושים, הם אוכלים, ואני הייתי פעם אצל מישהו, אכל 2 קילו מצות ואומר לי, כבר יצאתי כזית או לא יצאתי כזית? בונה, 2 קילו מצות תחנת פה, ותוכן, ולא נודע כאוול באו אל קרבנה, והוא אומר, אני לא יודע כמה זה, אתה לא יודע כמה זה, אז הכי טוב שתעשה. תיקח משקל של גרמים, תשקול, וזה מה שאני עושה בלי נדר, כל ערב פסח. יש לי משקל של גרמים, אני לוקח, אני מודד, אני רואה 28-30 גרם, שם בשקית ניילון של סנדוויץ', ומכין לאט כל אחד מהמשתתפים בלי נדר, 4 כזיתות, חסה, מכין את הכל, אני יודע, אני צריך לסיים את זה. כל אחד פה שיעשה לעצמו טובה, כי לפעמים אנשים או אוכלים יותר מדי, ואז מגיעים לאכילה גסה, והם קצים בזה, לא מסוגלים לסבול, או אוכלים פחות מדי, ואז לא יצאו ידי חובה, וחבל. אז תיקח משקל, תשקול. היה לי איזה אחד במיימי, אמרתי לו, תשקול. הוא אומר לי, הרב, איך אני אשקול? אמרתי לו, במשקל של גרמים. אז הוא אומר, הרב, אני דווקא יש לי משקל של גרמים. לא יודע מה הוא התכוון, לא יודע. בכל מקרה, דווקא הוא תמיד מחייך, הבחור. אבל מה שכן, צריך לעשות את זה ככה, לקחת משקל, לשקול. חוץ מזה, יש לנו מצווה של מרור, וזה כמובן אחד המצוות היקרות, אין לנו זמן, כי זה ממש לסוגיה שלנו לדבר על ליל הסדר. בדווקא אנחנו מדברים על כל המהלך, המכלול של הדברים, אבל יש מצווה, אחד המצוות היקרות ביותר בלילה הזה, זה כמובן מצוות והיגדת לבנך ביום ההוא לאמור. והערכתי בשיעור שעשיתי היום ביזדים, במינימום ההכרחי שיש לצאת ידי חובת ההגדה, וצריך שכל אחד כמובן יצא ידי חובת ההגדה הזאת, יקרא את הדברים, תשמעו את השיעור שעשיתי ביזדים, אני לא רוצה לחזור על זה כי אין לנו ממש זמן, והסוגיה היום היא סוגיה שונה. על כל פנים, המצוות האלה הם חלק בלתי נפרד מהתיקון הפרטי שלך של תשפ"ב. אתה חייב לעשות את כל המצוות האלה. אז ממילא אתה צריך לאכול את ארבע כזיתות, אתה צריך לשתות את ארבע כוסות, אתה צריך לדאוג שיהיה לך מרור. אם אין מרור, אז מצביע על אשתו ואומר מרור זה על שומה. ככה ראיתי ש אם אין אשתו לא נמצאת, גם על חמותו יוצא ידי חובה. ויש אומרים המאדרים מן המאדרים על שתיהם, מרור זה על שומה. לא יודע מה יקרה לו אחר כך. אבל למה אמרו על נשים להצביע אם אין לו מרור? כיוון שאישה נמשלה למר, תאמר. כתוב מוצא אני מר ממוות את האישה. אז ממילא אפשר. איך התחיל להעדיף תביאו מרור? זה הכי בטוח. אל תיקחו סיכונים. אבל תביאו מרור. את כל הסוגיה הזאת, על ידי כל המצוות, נמשך אורות לזה. זאת אומרת, באק והביה הפרטיים שלך, בשורשים שלך למעלה בשמיים, אתה מושך מוחין. ברגע שאתה מושך מוחין, אתה מתעלה. כל המוחין האלה, הפעולות האלה, באו ממש במתנה מהמציל העליון. לא עבדת כל כך קשה, מה בסך הכל עשית? נו נו, ישבת, אכלת, שרת, דיברת בניסים ונפלאותיו של מקום, הסבת, זה לא היה כל כך עבודה שלך, ולכן רבנו הארי בשער הכוונות בדף פי ת' עמוד א', מבאר שהכל זה מתנה מהמאציל העליון. זה נהיה חזק, ואז על ידי החוזק הזה יצאנו ממצרים. קוממיות, מבית עבדים, ולא רק זה, ישמח צדיק כי חזה נקם, ראינו את כל מצרים מקברים את מתיהם, יצאנו לא בלילה, כמו איזה גנבים בורחים, הזריח לנו חמה כמו תקופה של תמוז, וצעק עלינו פרעו באמצע הלילה, הרי אתם בני חורים, הרי אתם לעצמכם, קומו צאו מתוך עמי והתפללו גם עליי, רש"י כותב שגם הוא היה בחור, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, בעבור זאת עמדתיך, למען ספר שמי בכל הארץ ותראה שאין כמוני. והקדוש ברוך הוא לא רק זה, עוד נתן להם לראות את כל הסונאים שלהם שיקו בהם בעקרבים ובשוטים, נתן להם לראות את כולם מת על שפת הים, ביער ישראל את מצרים, ולכן הכל היה שמחה של עם ישראל, מתנה מאת הקדוש ברוך הוא, שכל המוחין חזרו לזה, כל המוחין שלנו היו מתנה מהבורא ברוך הוא, ואז בליל הסדר, מיד שיוצא החג, כל המוחים יוצאים מחזרה. ועכשיו, כל אחד בשורשים הפרטיים שלו, כביכול יצא החלק הכי עיקרי, שזה נקרא מוחין, יצא.
ולא יהיה בנוס, ולא יהיה ברירה, יצטרך להחזיר את זה. ולכן יש ארבע שלבים איך מחזירים את זה. מי שלא יחזיר את זה עם הארבע שלבים האלה, נמצא שהוא מקולקל בשורשים שלו. הוא יחזור, הוא יחזור, הוא יחזור. אף אחד לא יחשוב שיוכל להתחמק, להעביר. תשמע, הדוד שלי, יש שם דיין בשמיים, יעבירו, זה פה בעולם הזה, אלמא דשיקרא, חאווה, חאווי, מסתדרים. שמה למעלה, אם לא תתקן את זה, אז אתה תחזור לתקן את זה. בכל מקרה אתה תצטרך לתקן את זה, כי זה שורשים שלך. אין לך מנוס, זה חלק הכרחי, זה אינטגרלי לתיקון הפרטי שלך. לכן אתה צריך לתוק שהמוכין של תשפ"ב, החזרת אותם למקום שלהם. קיבלת אותם מתנה בליל הסדר, היה כיף, התרוממנו, ופתאום אחרי ליל הסדר, פתאום דאון. ונהיה דאון כזה. ומה קרה לדאון הזה? זה לאף דין, אני תמיד מביא, אני לא כל כך אוהב את הדוגמה הזאת, אבל זה הדוגמה שהכי, הכי, הכי מחודדת אצלי. אדם שלקח, אני יודע מה, לקח משהו. אני יודע, שפיצון, מחשבון, שורה, לא יודע, בורא קסטרת קוראים לזה, מה לא יודע, מה שלקח, כל אחד מה שלקח. אז היי, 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 טרילה ללאי. פתאום, אחרי שפג ההשפעה של הסם, הוא מרגיש דאון, אמרו לי בשורה, זה הכי דאון. אתה נכנס לעצבות, אתה נכנס לדאון. זה מה שהיה, הם יצאו ממצרים, כל אחד בשורשים שלו, של עם ישראל, קיבל במתנת המוכין, כולם היו על היי. יצאו ביד רמה, קוממיות, ממצרים, כולם הרגישו את הקדוש ברוך הוא, כולם הרגישו כזו הרגשה נהדרת, הקדוש ברוך הוא הולך איתי, קם איתי, נפל לי הכוס, פתאום הכוס קמה בחזרה, הכל אתה רואה ניסים מסביבך. ואיך שהם יצאו ממצרים, פתאום נהיה דאון, השכינה הסתלקה, כל המוחין יצאו מזה, ופתאום כולם נהיו עוד הפעם איכסי כזה, הרגשה רעה, bad feeling, הרגישו דאון, הרגישו למטה. ואז באו למשה, אמרו לו, משה, מה קרה לנו? לפני זה הרגשנו מרחפים, הרגשנו עם הקדוש ברוך הוא, ראינו את השכינה לידינו, ופתאום אנחנו, כאילו זרקו אותנו מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, what's going on, Moses? Explain us! לא נראה לי שהם דיברו אנגלית, אולי בערבית. בכל מקרה, הם הרגישו רע מאוד. ואז בא משה והסביר להם, עד עכשיו מתנה מהקדוש ברוך הוא. הוא הכניס את המוכין בזה, ואז זה נהיה חזק, יצאנו ממצרים. מיד כשיצאנו ממצרים, כל המוכין הסתלקו בחזרה ללמעלה, ומעכשיו אתם תצטרכו, כל אחד ואחד מאיתנו, להחזיר את המוכין באק והביע הפרטיים שלו. אתה לא עושה טובה לאף אחד, גומל נפשו איש חסד, לעצמך אתה עושה טובה. גם יהיה לך ברכה בעולם הזה, זאת אומרת, כנסו המוכין ממלא, מזל, ברכה, הצלחה, ילדים, אריכות ימים, שלות לבך, וגם בעולם הבא, כי אתה מתוקן בתשפ"ב. אז מה אני צריך לעשות כדי להחזיר את המוכין? אז משה הלך והסביר להם ארבע שלבים איך מכניסים את המוכין בחזרה. ארבע מוכין, ארבע שלבים איך מחזירים את המוכין חזרה. אז השלב הראשון, רבותיי, זה ספירת העומר. וזה חלק בלתי נפרד מכל התיקון הזה, כמו שכתב הזוהר אמור, צדיק זין עמוד ב', תח הזה, בוא תראה. כל ברנש דלא מניחוש בנדה, כל בן אדם שלא ימנה לך את ספירת העומר מההתחלה עד הסוף, לא ימנה אותה, אינון שבע שבתות תמימות, שהן שבע שבתות תמימות, תמימות, שלא יספור לי ויחסר לו יום אחד, אלא שבע שבתות תמימות שלא נאבד ממנו אפילו יום אחד, דלא יקרית, דה לא יקרית האור. מי שאיבד יום אחד, הוא לא נקרא טהור. ולאו בכלל דה טהור הוא, והוא לא בכלל עם ישראל שנקראים טהורים. ואפילו אם הוא קיים את הפסח, וקיים את כל המצוות, לא יעזור. לאו הוא כדאי למאה ולחולקה באורייתא קדישתא, לא כדאי בכלל שיהיה לו חלק בתורה הקדושה. למה כותב הרמ"ק? אין עניין זה נקנה לחצאין. יש כאן מערכת. ואתה צריך לדאוג שכל המערכת ש, שרבנו הארי מבאר אותה באריכות, יש לך את כולם, את כל המפתחות. זה כמו, אתה צריך לעבור סטייג', אתה צריך לעבור שלב. ואתה לא תעבור אם אין לך את כל המפתחות. וספירת העומר זה חלק מהארבעה שלבים, מהארבעה מפתחות שאתה צריך להשיג. ולכן, אם אין לך ספירת העומר, ותעית בחשבון ולא ספרת יום אחד,
הוא לא טהור הבן אדם הזה שהפסיד, תראה איזה דברים קשים הוא כותב עליו, לאו בכלל דה טהור, הוא לא כדאי שיהיה לחולק בתורה הקדושה, לאו כדאי הוא למעב לחול כבהורת הקדישתא, אומן דה הוא טהור לאה יומה וחושמנה לא התאביד מיני, ומי שהגיע טהור ליום הזה, היינו ליום שבועות, לא נאבד ממנו החשבון, זה הכוונה, ספר שבע שבועות תמימות, היום, יום אחד לעומר, היום, שתי ימים לעומר, למה סופרים את זה בסדר עולה? אני הייתי אומר, כל שנה אני חוזר על זה, כי זה כל כך מתבקש, היה צריך לספור בסדר יורד. אתם רואים, אנשים עומדים להשתחרר מהצבא, יש להם טבלת יאוש בצבא, נגיד כותבים את השם שלהם יוסף, ומחלקים את זה לינואר, פברואר, מרץ, אפריל, מאי, יוני, יולי, וכל חודש הם באים בראש חודש אחרי ההלל וצובעים את הינואר. עוד 30 חודש, למה? עוד זה רוצים לצאת, ואיזה משפטים יש שם על הלוח הזה, כשהשמש שוב תזרח, אני אהיה אזרח. הלילי, פרקי אבות של הסיטרא דקליפה, לחופש אין מחיר, יש רק זמן. יש להם כל מיני כאלה, רוצים לצאת, אז אתה סופר עוד חודשיים למנהל, עוד חודש, עוד 40 יום וננבן הפחת, עוד 30 יום, עוד 20 יום, 10, 9, 8, אתה סופר לסדר אחור. הם כל כך התרשמו ורצו להגיע כבר להר סיני, אז תספרו בסדר אחור, למה סדר עולה? סדר עולה, אתה לא יודע עד איפה זה. נכון שהוא אמר להם, תעבדו נטע אלוהים על ההר הזה, תעבדו נון יתרה, לרמוז לך 50 יום, תחל לספור בחיר 5 בקמת, תספור לכל 7 שבועות, תחל לספור 7 שבועות. אז 50 יום, אז תספרו 50, 49, 48, 10, 9, 8, והם סופרים סדר עולה. אלא הפשט הוא שסדר עולה, כי כל יום אתה עולה בקדושה, כל יום אתה מקבל עוד מדרגה, כל יום אתה מכניס לאק והביע למוחין הפרטיים שלך בשורש למעלה בשמיים, אתה מכניס עוד פרסנטג', עוד אחוזים, עוד אחוזים, עוד קצת, עוד קצת, לכן אתה סופר. היום מוח אחד, הכנסתי כבר שתיים, הכנסתי כבר שלוש, עד שאתה גומר את הכל, רבע מהארבע רבעים האלה מוכן לך. אתם איתי? אתם מבינים מה אני אומר? אני מסובך אתכם. נגיד יש לך, המוחין שלמים זה ארבע רבעים, רבע אחד, כוס אחד, זה ספירת העומר. כל יום אתה מכניס עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, לכן זה בסדר עולה, זה הטעם שזה סדר עולה, עוד אחד. קדמתי לאי לילה, ליבה אלה למילאי באורייתא ולהתחבר בה, ולנטרה דחיו אלאה, דמתי עליה דאו לילה וידקי. אז הוא אומר, באותו הלילה, אז אתה צריך להגיע לאותו לילה טהור ושלם עם כל הספירה. שיבולי הלקט עליו השלום רבי צדקיה הרופא. היה גאון גדול. הרב ביביע, בהליכות עולם, בחלק ח' בעמוד האחרון, הוא מביא את ההקדמה של שיבולי הלקט. בהרבה מקורות אין לנו את ההקדמה הזאת של שיבולי הלקט, אבל הוא כותב איך הוא כתב את הספר הזה. ושיבולי הלקט קראו אותו רבי צדקיה הרופא. ורבי צדקיה הרופא מת לבית עולמו. ופתאום הגיע לשמיים וראה שמה בדין שדנו אותו, ככה דנים אחרי שבן אדם נפטר, שלושה דיינים יושבים ומתחילים לדון אותו על כל מה שהוא אמר, דיבר, עשה, חשב, רצה, הכל בא בחשבון, אין דבר הולך ברק. ואז באו הבדין לחתום את דינו ואמרו, כלום יש אדם יודע עליו איזה כף זכות לפני שאנחנו חותמים את דינו, ופתאום בא מלאך אחד גדול ואמר לו שמה, אני מבקש אתכם בדין של מעלה, של מעלה, שתפטרו את הבן אדם הזה ותורידו אותו חזרה לגוף שלו. כי הוא עתיד לכתוב ספר שנקרא שיבולי הלקט, והצידים האחרונים ללמוד מהספר הזה הרבה מאוד, והוא לא כתב עדיין את הספר, עוד לא סיים את התיקון שלו בעולם. אז תחזירו אותו. אמרו לו הבדין, אבל הוא מת, אני שמע פה. אמר, מה זה בשבילכם? תעשו, תבעימו מוות קליני, ושיקום. מה, חסר לנו מוות קליני? שיקום. מיד קראו הבדין את השטר חוף שלו, ואמרו, פטור, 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 באו לקבור אותו כבר, ופתאום הוא משתעל, כל נושא המיטה ברחו ונסו על נפשם, מהפחד. אתה יודע מה זה פחד של מישהו שאתה בא לקבור אותו פתאום ומתעורר? פחד אלוקים. ואז הוא עמד ביום השלישי בבית כנסת, כבר אמר, יש לי כוח. עמד, אמר, ברכת הגומל, בדמעות שליש, וסיפר את כל הסיפור הזה בבית כנסת שלו, ואמר, ממחר אני הולך לכתוב ספר שנקרא שיבולי הלקט. ומרן הבית יוסף מביא את השיבולי הלקט הזה על כל צעד ושעל בבית יוסף. ספר הזה, שיבולי הלקט, סימן רש למדי, הוא כותב שימי העומר ימי דין.
לכן נהגו לא לשמוע מוזיקה, ונהגו לא להסתפר, ונהגו לא להתחתן, ונהגו לא להקל ראש בימים האלה. לפי שימים אלה ימים עלולים. והיום חיפשתי עוד ראשונים וראיתי גם שהייתה מקובצת ורשב"א וראש, והרבה כאלה שמשתמשים במושג הזה ימים עלולים על ימי העומר. ומה הם עלולים? עלולים לפורענות. ולמה הם ימי הדין? למה הם ימי דין? אז בפשט הם ימי דין כי מתו התלמידים של רבי עקיבא, אז סמך ב' ב' מסכת יבמות, נכון? מתו התלמידים של רבי עקיבא, אז ימי דין, כאילו יש דין בעולם. אבל בעומק, למה באמת ימי דין? כי כל המוחין כבר הסתלקו מזה, אז אין מוחין. וכולנו אחוזים בו, ממילא גם לנו כבר אין מוחין. אז זה נראה לך שאתה אותו דבר, אבל כמו שאמרתי, אנחנו לא מרגישים את העילוי בליל הסדר, אנחנו גם לא מרגישים את הדאון אחרי ליל הסדר. אנחנו בכלל לא מרגישים כלום. אין, המת מרגיש בבשר החי. מה חזל אומרים? דף י' ג' מסכת ברכות? לא. שבת י' ג' ברכות י' ח'. אין הבשר המת בחי מרגיש באזמל, זה הלשון שמה. אנחנו כבר הבשר המת, אנחנו לא מרגישים כלום. אבל אם היה לנו הרגשה, היינו מרגישים בליל הסדר היי, ואחרי ליל הסדר דאון. אנחנו לא מרגישים לא היי ולא דאון, לא מרגישים כלום. אבל אין לנו מוכין, מכלל שהסתלקו המוכין מזה, ממילא אותם ימים ימי העומר הם ימים של דין. אז צריך להיזהר ולא סימנה טובה להתחתן בימים האלה, אצל הספרנים היו נוהגים מחודש יער, לא משנה, לא נכנס לסוג. הזאתי. הימים האלה הסתלקו עד ימי השבועות, ואז ביום השבועות אנחנו מנסים להכניס את כל המוחין. אז כמה שלבים מהמערכת הזו דיברנו עד עכשיו? אחד, נכון? איזה אחד? ספירת העומר, הכנסנו מוח אחד, גמרנו וי. בהנחה שזה וי שהגענו עד ליום ספירת, עד ליום שבועות עם כל הימים, וצריך מאוד להיזהר, ויש פלאפונים היום, יש להם אפליקציות של תזכורות ורמיינדר, ויש כאלה אנשים שאומרים את זה גם בשחרית, אחרי אשר יושבי ביתך או לפני אשר יושבי ביתך, כי יש בזה ספק ספקה, אז ממילא הוא יוכל לברך בלילה גם אם הוא לא בירך אתמול, לא משנה, אבל כל הימים האלה הם ימים שקשורים בשרשרת, אתה צריך לבוא עם השרשרת הזאת, שרשרת עם 49 חרוזים, תדאג שכולם אצלך, הכנסת מוח ראשון. עכשיו, החלק השני של התיקון זה הלימוד בליל שבועות בסדר הלימוד הידוע, וזה חמור מאוד. כל אלה שהולכים לישון בליל שבועות, ויש כאלה שהולכים לישון בליל שבועות. ספר מחברת הקודש לרבי נתן שפירו בעמוד קופיוד. הוא כותב שהלילה הזה מושכים כתר לזה. מהתפארת שלו, מושכים מהתפארת של אמא, נעשה לו כתר, מושכים כתר לזה. וכתר אותיות קראת. ולכן, כמו שאדם נשאר כל הלילה ער ומתקן לו עוון של קראת, כמו שמובא בשער רוח הקודש בדף י', ראוי הוא ליל שבועות שיתקן לו כמה וכמה קריטויות בבת אחת, באותו לילה אם הוא שער ער כל הלילה ולא ישן באותו הלילה. ומבטיח לו רבנו הארי שישלים שנתו עד שנה הבאה, מי שישאר ער כל הלילה ולא יעצום עין. לא ינקר לנו, אלא לא ישן כל הלילה. אז אנשים רוצים אור באדור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשון. אנשים רוצים לחיות, רוצים חיים טובים, חיים ארוכים. גרנטי מבית מדרשו של רבנו הארי, הבטחה שהוא הולך לחיות עד שנה הבאה. אני קצת פקפקתי, מה זה עד שנה הבאה? עד שבועות הבא או עד ראש השנה? פקפקתי בזה, מה זה עד שנה הבאה? יש מקום לעיין וכתבתי על זה בעריכות, אבל זה לא הזמן עכשיו לבאר את זה. אדם נשאר ער כל הלילה בליל שבועות וצריך ללמוד תורה בלילה הזה. זה לא תשאר כל הלילה ותעשה לנו פה סיגריות וחושות עם ריזלות. זה לא עובד ככה. אתה צריך כל הלילה לשבת וללמוד. הקדמת הזוהר בדף ח', זוהר אמור צדיק ח', בשתי המקורות האלה ראינו שהיו הראשונים, רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, עוסקים כל הלילה, היו עוסקים בתורה, והבית יוסף יוסף מספר שנתנה עליהם קולה, שכינה הקדושה באותו הלילה ושמחה עליהם שמחה גדולה. ולכן צריך מאוד ללמוד, אבל לא סתם לימוד, לימוד שהוא מתוקן על ידי רבנו הערים, מה שכבר היה עוד לפניו, זה נקרא קראי מועד, זה הכבדלת ספרים שיש לנו. 24 ספרים, מה שמגמרה הולכת ומונה אותם במסכת בבא בתרא י' ד' עמוד ב', 5 תורה בראשית שמות ויקרא בין בר דברים, 8 נביאים יהושע שופטים שמואל מלכים ישעיה ירמיה יחזקאל תרא עשר, ותרא עשר
זה כמובן תריסר ספרים שיגדו אותם ביחד, שלא ילכו לאיבוד, הושע, יואל, עמוס, עובדיה, יונה, מיכה, נחום, חבקוק, צנח, הגייס, חריה, מלאכי, חמישה מגילות רות, אסתר, קהלת, שיר השירים, ואיכה, ושישה כתובים, זה מה שנשאר, דניאל, איוב, עזרא ונחמיה, תהילים ומשלי. בסך הכל 24 ספרים, קוראים שלוש פסוקים מפה, שלוש פסוקים מפה, מי שידקדק יראה שזה לא בדיוק שלוש פסוקים מפה, שלוש פסוקים מפה, את כל מגילת רות, 85 פסוקים, קוראים את כל ה-85 פסוקים, כשמגיעים לפרשת יתרו, קוראים את כל 10 הדיברות, מגיעים לפרשת ואת חנן, קוראים גם שמה את כל 10 הדיברות, מגיעים לפרשת בראשית, קוראים לך את כל מעשה בראשית, זה לא בדיוק 24 פסוקים כפול 6, זה לא בדיוק ככה, יש הרבה יותר, אבל זה המינימום ההכרחי לתקן תקלה, שיש לה 24, זה למה יש לנו 24 פרקים במסכת שבת, לקלה העליונה יש 24 קישוטים, אתה מתקן את השורש שלך, אתה לא עושה טובות לאף אחד, עוד הפעם, אתה חייב לתקן את הקלה, אנו, השורש שלך שאחוז בשכינה, לקשט אותה עם 24 ספרים. היו נוהגים ללמוד עדרה רבה, ועדרה זוטה, הרב יחידה כותב שהוא לומד גם עדרה זוטה. היו נוהגים לא ללמוד משניות בלילה הזה, כי משניות זה מעולם הבריאה, אז הבריאה נקראת שפחה ביחס לעולם האצילות שהיא גבירה. ובלילה הזה אנחנו כולנו מתקנים באצילות, אז מדלגים את זה. היו נוהגים ללמוד את כל הסדר מצוות של הרמב״ם, היו נוהגים ללמוד את כל המדרשים שמדברים על עניין של הר סיני. ולכן, מינימום זה ה-24 ספרים האלה, יקרא אותם ואז הוא מקשט את הקלה. מכאן יש לתמוע על מה שכתב הרב חוק יעקב, אורח חיים סימן תף צדיק ד', כותב שמה שעיקר התיקון לא תיקנו אותו אלא לעמי הארץ. ועוד הפעם אמרתי לכם שיהיה התנגשויות בין חכמי הפשט לחכמי הקבלה. הרי זה לא מובא בשולחן ערוך. לא מובא בשולחן ערוך. בשולחן ערוך היו נוהגים, סימן תף צדיק ד', נכון? זה סימן אחד בסך הכל, אין מקום להתבלבל. תף צדיק ד', בשולחן ערוך, שם הוא מדבר על שבועות. היו נוהגים להישאר ער, אז המשנה ברורה מביא טעם פשטי. למה היו נוהגים ער? כיוון שהם נרדמו במעמד הר סיני, והיה צריך להביא עננים כדי להעיר אותם ורעמים, אז נשארים ערים כל הלילה. זה טעם פשטי. אבל הם נרדמו, אז עכשיו אנחנו נצטרך כאילו לחפר על זה, וכל לילה אנחנו נשאר ערים עד סוף כל הדורות. אבל לפי רבנו הארי, זה לא הטעם. הטעם הוא כי בלילה הזה אנחנו, הלילה שולטת הנוקבה. ולכן בלילה אתה נשאר ער כל הלילה, כדי לתקן אותה ולקשט אותה לקראת הייחוד שלה עם זה מחר בבוקר. ולכן צריך לעשות את הלימוד הזה. הרב יעקב הלל, השם ישמור אותו, בשאלות ושובות וישו וים, חלק ב' סימן י' ב', גם הוא תמה כבר על החוק יעקב הזה, וכתב שהדברים שלו תמועים ומטמיעים, ככה הוא כותב. לא חושב שיש מקום לתמוע עליו, הוא כתב על דרך הפשט, והוא כתב על דרך הסוד, אבל הוא כותב שהדברים תמועים ומטמיעים, בוודאי שהלימוד הזה לא נתקן לעמי הארץ. זה נתקן גם לתלמידי חכמים, גם לבני ישיבות, גם לגדולי החכמים, אם הם רוצים לעשות, למשוך את המוח השני בשלמותו. אז בינתיים יש לנו שתי מוחין. אחד, זה היה כמובן על ידי ספירת העומר עם כל ה-49 חרוזים שלו. שתיים, זה כמובן הלימוד בלילה הזה של שבועות, לימוד דווקא מה שתקנו לנו חז"ל ללמוד, רבותינו המקובלים. לא לדבר דברים בטלים בלילה הזה, להישאר ער כל הלילה הזה, ולא לנקר כמובן, והיו נוהגים ללמוד בצוותא את התיקון הזה, ולא חייב בצוותא, יכול כל אחד לתקן ולקרוא את זה בעצמו. וגם מתקן לו כמה קריטויות, מה זה? זה סל, יש סל. buy one get four free. זה ככה הקדוש ברוך הוא עושה סל, כי הוא אוהב אותנו, אז עשה לנו סל. מה, אתה לא רוצה כמה קריטויות יתקנו לך? עכשיו, כמובן מדובר על קריטויות של העולם הזה, לא מדובר על קריטויות של העולם הבא, כי בעולם הבא אין הקריטויות נתקנים, אלא אם כן הוא עשה את התיקונים בשובבים. זה מתקן בעולם הבא. מה שעשה תיקונים, הכוונה לרבנו הארי, התיקונים שהוא מביא בשער רוח הקודש ושער הייחודים, רק זה מתקן את השורשים שהוא לא ירד לגיהנם. אבל מה שאמרנו, נשאר כל הלילה ער ומתקן קראת, זה קראת של העולם הזה, שהוא לא ימות בקיצור שנים, מה שמוכח מהגמרה בסוף מועד קטן כ"ח. זה, אתה לא רוצה למות בקיצור שנים, אתה נשאר כל הלילה ער. אם בשבועות, אם בלילה אחר, זה כדי להאריך לו ימים, שלא ימות בקראת דשני, קראת דיומי. אבל תיקונים של קראת של העולם הבא שלא יהיה בכף הקלע, לא יעזור כלום, עד שלא יעשה את התיקונים של רבנו. אנחנו לא מסוגלים לעשות את התיקונים של רבנו הארי, 300 תעניות, 365 תעניות, 223 תעניות, תלוי מה הוא עבר, אז נהגו לעשות תענית יום אחד עם פדיון, כמו שהזכרתי, וזה כן מועיל, כי יש עדויות כאלה בספר רוחות מספרות שהוא נתן לאותו זקן שבא על קלתו, הוא נתן לו תיקון של תענית יום אחד כמו יום הכיפורים עם פדיון, והוא ראה אותו למעלה בשמיים שעשו את הדין שלו, ובית דין לא דיברו איתו מילה על העבון
הארון הזה, הכניסו אותו לחדר צדדי, תקנו לו את הברית מילה עם החלודה שהייתה שם, והמשיכו לדון אותו על דברים אחרים. ומכאן אתה רואה ראייה ניצחת שהתיקונים אפילו של יום אחד מועיל עם הפדיון. תראה נכונות, תראה רצון, תראה מגמה של עלייה, מגמה של רצון לתקן. הבא להתאר מסיים בידו, יומה למתת, מי שרוצה לתקן את העולם הבא, זה רק התיקונים האלה. אבל מה שאמרנו שתיקון ליל שבועות נשאר כל הלילה ער עוזר, זה אך ורק עוזר לקראת של העולם הזה. גם טוב, מה? שיהיה גם של העולם הזה, שנתקן גם את הקריטויות של העולם הזה. אז כמה מוחין משכנו בינתיים? אחד על ידי ספירת העומר, ואחד על ידי הלימוד כל הלילה ערים, וגם הרווחנו על הדרך בקשיש של תיקון הקריטויות. גם משכת מוחין, גם קיבלת תיקון הקריטויות. תיקון השלישי, המוח השלישי שאנחנו צריכים למשוך באותו לילה, זה כמובן התבילה במקווה באשמורת הבוקר. והתבילה הזאת של המקווה באשמורת הבוקר מביא אותה רבנו ארי בשער הכוונות דף פ"ט עמוד א', ובהגיע הבוקר, ובהגיע אשמורת הבוקר, מעט קודם עלות השחר, בעת שמשחירים פני הרקיע במזרח, אז נקרא הילד השחר. אז צריך שתטבול, קודם כל אתה רואה שזה לא שתיים בלילה. זה לא שתיים בלילה. אתה מדבר פה על אשמורת הבוקר, קודם עלות השחר, בעת שמשחירים פני הרקיע במזרח. רק הבעיה, שאם המרחו היה במקוואות שלנו, היה רואה שלא רק הפני הרקיע במזרח משחירים, גם המים במקווה משחירים. אם הוא היה רואה אנשים עם קרחת נכנסים ויוצאים עם שיער, רואה פתאום שיער בלונד, רואה פתאום דברים שהם לא בדיוק מרק ירקות שם בתוך המקווה, ויש גם כאלה, אתה יודע, מזיעים, לא רוצה להגיד לכם, עם קליפס. נכנסים לך לתוך המקווה, פעם שאלו את רב שלמה זלמן אוירבך, היה רב של כל תורה בבית וגן, אז שאלו אותו, למה אתה מתקלח לפני המקווה? אמר, אני מתקלח לפני המקווה לקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך. אז יש לך מצוות עשה, ואהבת לרעך כמוך, היית רוצה שמישהו אחר גם מתקלח. יש כאלה, לא התקלחו שנתיים וישר נכנסים לתוך המקווה. בוא נרחם, אבל כל מאסף כתיב, לא? למה שירו את הקסקסים שלך? כאילו אתה עכשיו איזה דג טהור שצריך לראות את הקסקסים שלך למעלה על פני המים. מה זה? זה בושה. שאלו אותו, אז למה אתה מתקלח אחרי שאתה טובל במקווה? אמר, אני מתקלח בגלל אלה שלא קיימו מצוות ואהבת לרעך כמוך. אז גם זה צריך כמובן להתקלח לפני המקווה. אז יש כאלה, פעם ראיתי איזה מישהו נכנס למקווה בלי להתקלח. לא אמרתי לו כלום, מה אני עכשיו המפקד של המקווה, מה אני הגבאי? לא אמרתי לו כלום. אז הוא בא אליי בחוץ, איפה שנוטלים ידיים, הוא אומר לי, ראית שנכנסתי בלי לטבול? אמרתי לו, איזה גבר, נכנסת בלי לטבול? לא, אף אחד לא שם לב. הוא אומר לי, מה חשבת? אמרתי לו, מה אתה רוצה? לא חשבתי כלום, מה אתה רוצה ממני? מה עכשיו אתה? הוא אומר, אני אגיד לך, התקלחתי בבית. התקלחתי בבית וירדתי. אמרתי לו, אשריך, לכן למה אני מספר את הסיפור הזה? כדי שתלמדו לשפוט גם לכף זכות. יש גם אנשים שלא נכנסים למקלחות שם, אז התקלחו בבית. נגיד, לא יודע באיזה שנה התקלח בבית, אבל התקלח. העיקר התקלח. בכל אופן, המקוואות מאוד מאוד עמוסות, אבל לפי רבנו הארי, קודם עלות השחר בעת שמשחירים פני הרקיע במזרח, אשר אז נקרא הילד השחר, אז צריך שתטבול במקווה ותכוון אל המקווה העליון שהוא הכתר העליון דזה, הנמשך לו בלילה הזה, והוא נקרא שער החמישים, כמו שכתוב, זרקתי עליכם מים טהורים ותארתם, ועל ידי כך אנו מקבלים תוספת קדושה מבחינת הכתר הזה. בקיצור, כל הימים האלה של ימי העומר, שבעה שבועות, מקבילים לאישה נידה שסופרת שבעה תאורים, שבעה ימים תאורים. אחרי שבעה ימים תאורים שהיא סופרת, היא הולכת למקווה וטובלת ונתארת לבעלה. בדיוק ככה אנחנו עושים. שבעה שבועות, אז למה לא שבעה ימים? כי זה הם עבדו עבודה זרה, ועבודה זרה נקראת כמו נידה, גמרא אומרת מתמה כמו נידה, שנאמר צא אמור לו. תזרם כמו דבה, צא אמור לא. אבל הם עבדו גם היה שם כישופים במצרים, ונטמעו, לכן לא הספיק שבע ימים, היה צריך שבע שבועות. שבע שבועות אנחנו סופרים, כמו האישה שטובלת שבע ימים. היא טובלת במקווה, אנחנו טובלים במקווה גם כן. כשאתה טובל במקווה, בשורש נשמה שלך, השכינה טובלת.
ואז כשאתה טובל למטה, נשמה שלך טובלת למעלה בין הער דינור, ואתה מזדקך, והבחינה שלך מהשורש נשמה שלך טובלת למעלה, ואז יכול להיות איחוד למחרת בבוקר בתפילת המוסף. ואם אתה לא תטבול, לא יהיה איחוד, כמו אישה נידה, הגם שהיא הפסיקה לראות דם. אם היא לא טבלה, היא אסורה לבעלה, היא לא נתארת מאחיזת החיצונים. הוא הדין גם כאן, אם אתה לא תטבול במקווה בליל שבועות, לא יעזור לך, אתה לא טהור, ואז גם אם עשית את כל המהלך הזה של כל מה שאמרנו עד עכשיו, אבל תוותר על המקווה, לא יהיה איחוד עליון בשורשים שלך בשמיים, ולא תקבל שפע, והפסדת את הכל. ולכן אין מנוס, אין כאן תחליפים. שאלות ותשובות, תורה לשמה של רבנו יוסף חיים, סימן שיניים, שם הוא נשאל, האם אדם יכול לטבול בבריכה? בריכת שחייה. יש פה בריכות במעלה אדומים? יש כאן בריכות? כן, יש אנשים שהתמזל מזלם, ויש להם בריכה. במיאמי יש המון בתים עם בריכות, בכלל מיאמי כולה יושבת על המים, יש צפי שעוד כמה שנים כל מיאמי תתכסה ותהיה ונציה, ויש אומרים עוד יותר מזה, היא כולה, זה לשון, מי שראה את פלורידה, זה כמו לשון של יבשת שנמצאת מכל הכיוונים היא מוקפת במים. אז כשיתחילו הקרחונים להפשיר עוד יותר ומפלס המים יעלה, אז כל מיאמי תהיה מוצפת, זה צפי כזה מאוד טרגי למה שהולך לקרות, וכבר עכשיו כל כמה שנים, עיריית מיאמי נקרא לזה כך, היא רואה איך כל המים עולים ואוכלים עוד קצת מהחוף. לאט לאט החופים מצטמצמים, וזה אסון טרגי אם יהיה דבר כזה. אבל בכל מקרה, יש להם שם כולם בריכות, להרבה מהם יש בריכות, אם לא בריכה פרטית, אז לפחות בריכה של המקום. וזה number one killer בפלורידה. הדבר הראשון שהורג בני אדם, number one killer, מה שהכי הרבה אחוזי המוות בארצות הברית בפלורידה, זה טביעה. ולכן את כל הילדים, כבר מגיל 5, כולם לוקחים מורים פרטיים וכולם לומדים לשחות. לא תראה מישהו במיאמי שלא יודע לשחות. כי כל מיאמי זה מים, איפה שאתה לא הולך זה מים. אז תמיד כולם צריכים לשחות שמה. שאל אותי איזה אחד שמה, יש לו בריכת שחייה, אם הוא יכול לטבול בבריכה או לא. רבן יוסף חיים לא דיבר על שבועות בשיני תורה לשמה, אבל הוא כן דיבר על טבילת קרי. וטבילת קרי הוא מתיר לבעל קרי לטבול בבריכה של בריכה רגילה, בריכת שחייה, גם שזה נקרא הלכה מים שאובים, ואני חושב שהוא עדין גם בשבועות. גם בשבועות זה יהיה מותר ואין בעיה. מעניין, מה הכוונות? מה הכוונות שצריך לכוון כשטובלים בזה? אז לא יודע מה הכוונות. כתב רבנו אמר הוא שמה בלשון הזו, בעניין כוונת טבילה זו באשמורת הבוקר, שמעתי ושכחתי. ככה הוא כתב, שמעתי ושכחתי. אז אני תמה מאוד על הלשון הזו, אבל שתית מבערה של מרים. אז איך יכול להיות ששכחת? אז בשאלות ותשובות מרכבות הרגמן, בסימן הזה שהזכרנו, סימן י' בחלק ו', כתבתי בהערה כל מיני פלפולים, איך יכול להיות שהוא שכח. אז יש לנו סידורים של רבנו הארי מרבותינו האשכנזים, שנקרא סידור של רב שבתאי, וגם זה מרבנו הארי, וחלק ג' דף למדווה עמוד ב', הוא כותב שיתבול ויכוון את שם הוויה בקמץ. לא יודע איך אני נכנס בדיוק איתכם לשבועות, אנחנו עוד לא הגענו לפסח, אבל רק כדי להסביר לכם את כל המכלול. שם הוויה בקמץ, אתה י' עם קמץ אתה מכוון. איי עם קמץ, מי שלא יודע מה זה קמץ, זה הפלוס הזה. אז מי שלא יודע. אז אתה מסתכל י' ומכוון קמץ, איי קמץ, ארבע טבילות. רבנו יוסף חיים בספר לשון חכמים חלק א' סימן סמך ב' הוסיף גם טבילה חמישית. אז חמש טבילות, י' ק' ו' ק', קמץ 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 קמץ, ואחרי זה הטבילה החמישית, את כל ההוויה מקומצת, אתה רואה אותה, ונכנס לתוך המקווה, ובן איש חי שנה ראשונה פרשת בוא הלכה זין, הוא כותב שבתוך המקווה מותר לכוון. עד כאן כמה מוחין משכנו? שלוש, מוח ראשון היה? ספירת העומר בלי לאבד. מוח שני מה היה? היה לימוד תורה של כל הלילה, והשלישי היה המקווה. והמוח האחרון והרביעי זה תפילת שחרית ומוסף, היא העיקרית, מוסף שאז עושים איחוד זון עם הסעודה בבוקר. ואז המלכות עולה בדיוק בגובה של זה, ונהיה איחוד עליון שאין אותו באף זמן בשנה, אולי במנחה של שבת שזה עולה עד לאריך, ונהיה מאוד מאוד גבוה, והנוקבה עולה ביחד איתו, אבל בשבועות זה
גילוי הרבה יותר גבוה, זה גם לא במנחה, זה עוד בשחרית, במוסף, ואז נוקבה דזה הפרטית של כל אחד ואחד מאיתנו, השורשים שלנו, עולים ומתעלים למעלה, ואז יש איחוד, וכשאתה גורם את האיחוד הזה, יורד לך שפע, משכת את הארבע מוכין, המוח שלם, מה שקיבלת בקשיש מתנה על חשבון הבורא בליל הסדר, תראה כמה עבודה היית צריך כדי להחזיר, להגיע לאותה מדרגה בדיוק, אותה מדרגה בדיוק, רק זה מתנה וזה עבודה. היית צריך את כל ימי ספירת העומר, היית צריך את כל הלילה להישאר ער, וגם היית צריך את הטבילה במקווה עם מסירות נפש עצומה עם השנורקל, וגם היית צריך את המוסף עם הארוחת בוקר שמה, ואז הגעת בדיוק לאותה מדרגה שאתה נמצא בה בליל חג הפסח. אתה רואה, רק פה זה הייתה מתנה מעת הבורא, וכאן זה, כאן זה עבודה שלך, ואז כותבים עליך, סמי חתוקה, מספר אישי 77189915, סיים את התיקון לתשפ"ב, משך את המוחים, וי, קבל פלומבה, מכניסים את זה לנצח שלך. ובנצח שלך זה יתגלם בבגדים. ככל שהבגדים יהיו יותר מזוכחים, תוכל להיכנס למציאויות יותר מזוכחות וליהנות יותר. משל, למה הדבר דומה? אדם עולה לחלל, הוא לא יכול להתקיים בלי חליפת חלל. הוא יורד למצולות, הוא לא יוכל להתקיים במצולות בלי חליפת צלילה. הוא נכנס לתוך האש, הוא לא יכול בלי חליפה של קבאי. ככה זה עובד. לכל מציאות שאתה נכנס, אתה חייב חליפה אחרת. בעולם האמת זה בדיוק אותו דבר, ככל שהחליפה שלך תהיה יותר טובה, יותר מזוכחת, תוכל להיכנס למציאויות אחרות, ליהנות בתענוגים אחרים. ויש אנשים, שתי חברים, היו פה בעולם הזה, פתאום ההוא נכנס דרך השער וההוא בא להיכנס, פתאום פוף, מקבל איזה ברקס. מנסה להיכנס, הוא לא מצליח להיכנס. מה קרה? ההוא היה יותר מזוכח, יותר התקדש, יותר הזדקח, יותר עשה תעניות, יותר נתן צדקות, יותר למד תורה. חליפה שלו מאפשרת לו להיכנס למציאות אחרת. Different dimension, מימדים אחרים. ולעומת זאת, זה עד כאן תחום שבת בשבילו. ככל שהחליפה תהיה יותר מזוכחת, יותר בלוני החמצן יהיו יותר גדולים, אני יכול לצלול יותר ולאורך זמן יותר, או יוכל לעוף יותר, או כל מה שזה לא יהיה, זה אותו רעיון. אי אפשר להיכנס לעולם הבא עם, בלי חלוקה דרבנן, והחלוקה דרבנן שלך תהיה מתוקנת רק אם אתה תשתדל, וככל שאתה תשתדל יותר, אז ככה החלוקה דרבנן תהיה טובה יותר. מעניין שהגר"א כותב, אם אדם לא ישתדל בכל כוחו לעלות מעלה מעלה, בעל כורחו ירד מטה מטה. וזה עבודה, כי אם חזן אומרים סנדרין דף קוף, אדם לעמל יולד, באנו לעבוד, פה לא באנו לנוח, פה זה עולם המעשה, פה באנו לעבוד. ולכן חטוף ואכול, חטוף וברך, דען מדן כבי לולד עמיה. העולם הזה כמו בחתונה, אתה נמצא בחתונה, אפשר לאכול, לשתות, ליהנות, עוד כוס על הבר, חופשי. עזבת את החתונה, נגמר. מה שהבאת, שם אכילת המוכן. ככל שהבאת דברים יותר טובים, החליפה יותר מזוכחת, תיכנס למציאויות אחרות. רבותיי, על זה חזל בדיוק אומרים, כל אדם ואדם נכווה מחופתו של חברו. מה זה נכווה מחופתו של חברו? יהיה לך בסה שאתה לא יכול להיכנס למימד שהוא נכנס. והוא מספר לך, יו אח שלי, חוזר אחרי זה למימד שלך, לא מאמין, אתה לא מאמין מה היה שם, מה, יותר כיף מפה? פי! זה אור וחושך לעומת מה שהיה פה. והוא מדליק אותו, מדליק אותו, אתה לא יודע איזה כיף היה שם. אומר, איזה בסה, מה, למה ככה, למה אני לא יכול להיכנס? באים שואלים שם את גבריאל המלאך, גבריאל אומר, תשמע, הוא היה הולך שיעורי תורה דף היומי, וזה היה מגלגל ריזלות באיזה חושה. אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? תגיד תודה בכלל שהגעת לכאן. אותו דבר רבותיי, ככל שאתה תתמיד יותר בתורה, בתשובה, במעשים טובים, בהזדקחות, בשמירת הברית, שמירת העיניים, שמירת המחשבה, שמירת הלשון, אהבת השם, יראתו, דבקותו, החליפות יותר מזדקחות, עולם הזה יותר טוב, וכל שכן עולם הבא הרבה יותר טוב. וכל המהלך הזה מתחיל שבוע הבא. בשבוע הבא, יום שישי, בלילה, אנחנו יושבים מול שולחנות ארוחים בליל הסדר, ומתחילים את כל המהלך הזה. זה מהלך ארוך של 7 שבועות, של 50 יום,
וכל הימים האלה אנחנו צריכים למשוך לאט לאט את המוחין על ידי עבודה, על ידי הזדקחות, עד שנגיע לפסגת, זה סולם שהתחתית שלו מגיעים בהר סיני, והתחתית שלו נמצא במצרים בזוהמה, ומרומי הסולם נמצא בפסגת הר סיני. ולכן סולם עם 50 שלבים, ובעזרת השם נעשה את זה, והקדוש ברוך הוא תן לנו כוח להשלים את התיקון הזה, ולהשלים את כל התיקונים שאנחנו צריכים לתקן, ונגיע לאור באור החיים בעולם הבא בגן עדן עליון, ושם השיעור שלי, יום שלישי ב9 במעלה אדומים של מעלה. אני בטוח שכמו יש ירושלים של מעלה, יש גם מעלה אדומים של מעלה. אז אולי נעשה את זה כמו פה, ב8:15, למעלה שמה בגן עדן עליון, אנחנו ניפגש עוד שמה בעזרת השם, ונראה את כולם אחרי שעשו את כל התיקונים. מי שרוצה ספרים שלנו, USB על התורה, נמצא אצל אהרון בחוץ, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות, רבי חנניה מלך השם, מרצה הקדוש ברוך הוא, זכור לצרה לבחר, חרבה להם תורה מצוות שנמרה, נולך הפצת מעצית, כה יגדיל תורה ויעד.